שלום חברים, שלום חברות, ברוכים הבאים לבלוג החדש שלנו. והיום במקום שאני אתחיל עם עצמי מציג את המכונית, אני פשוט אתן למכונית הזו להציג את עצמה. מה שאתם צופים כאן ומה שאתם רואים לנגד עיניכם היא הגרסה הכי קיצונית של המרצדס A-קלאס, ואני כמובן מדבר על ה-AMG A45S. מתחתיה נמצאת הגרסה גם החזקה, קצת פחות חזקה, ה-A45 הרגילה, ומתחת נמצאת גם ה-A35 שהיא משווקת בישראל. ה-A45 הרגילה לא משווקת בישראל, רק ה-S, הגרסה הזאת. מדובר במכונת מסלול מושחזת ברמות אחרות, ותכף אנחנו נדבר מה היא יודעת לתת. מי שלא ראה את הוולוג או את הכתבה המלאה יכול לצפות בכתבה המלאה כאן למעלה במסלול חרמה שנמצא בספרד. נהגנו עליה, בדקנו את כל המצבים, את מצבי הדריפט, רדפנו אחרי GTR, והיום לשמחתנו היא נוחתת כאן בישראל, ואנחנו שמחים לקחת אותה לנסיעת מבחן ולבלוג. המחיר שלה, כן, זה החלק שאתם תרגישו קצת פחות בנוח, אבל על דבר כזה משלמים 570,000 שקלים. זה המחיר של המכונית הזו. היא מגיעה אלינו בצבע לבן, אבל אם אתם חושבים לקנות אותה לא לבן, יש אותה בצבע צהוב ויש אותה בצבע אפור מט מדהים, שמבליט גם את כל האלמנטים הקטנים כמו הקליפרים. אבל סך הכל מכונית קרב מושחזת בטירוף, 421 כוחות סוס. ועל מנת לדבר על כל מה שהמכונית הזו מציעה, אני רוצה להזמין את האיש האהוב בועז קורפל, שהלך לנוח לו יום שישי אחר הצהריים, נכון, יום שישי בצהריים, שלף שטונדה, הלך לנוח לו בבוסטן. אנחנו נתכנף בשקט. אל תעירו אותו. בועז! שלום אדוני. יועיל אדוני לסיים את השלף שטונדה שלו ולבוא להצטרף אלינו, או שאנחנו ניקח את המפתחות וניסע? למה ככה? Why like this? Why like this? עכשיו נראה אותך יוצא מהדבר הזה. אני הצטרכתי עזרה שלך, האמת היא שאני לא רוצה לצאת מהדבר הזה, אני רוצה להישאר מהדבר הזה. תראה, אתה שומע את זה? תרנגולות, אנחנו נמצאים בבוסטן מדהים. זה אחד המקומות הכי יפים שביקרנו בהם בישראל, וזה מקום פרטי ששייך לחבר יקר. זה בעצם סוג של חווה. משתלה כזו גדולה. משתלה לעצים, לעצי פרי, נוי והכל. סלעים, אבנים, גינון, מה שאתם רוצים. סלים, הכל אוריינטלי מהמזרח הרחוק. ובאווירה הזאת, זה כיף. הוא בנה כאן בוסטן יפהפה. שומע את הפעמונים של העיזים. יש את הפעמונים. הלוואי והייתי יכול להעביר את הריח הזה של המושב. לא. אנחנו כעירונים, אני אוהב. אני דרך אגב, נסיתי פה, לקחתי את יומה שלא יודע איפה זה נעלם לי, בשביל להעביר את הריח, הנה זה, מהבוסטן. תגיד. אתרוג. בוסטן. יש לו ריח ויש לו טעם. זה בדיוק כמו המכונית שלך, יש לה... זה המרצדס שהביאה אותנו לפה? כן. היא אתרוגית, יש לה גם טעם וגם ריח. יפה. אהבתי, וגם תג מחיר יפה. וגם תג מחיר. אנחנו לא נדבר. זה הלולב כבר, מה שנקרא. ועל הכשרות אנחנו לא נדבר, אבל יש לה גם טעם וגם ריח. יפה. אז אנחנו... באריזה מהודרת, כמו שכל אתרוג צריך להיות באריזה מהודרת שלו. אנחנו נלך לדבר על המכונית, או שאתה תישאר לך לישון פה? עד שהגענו לבוסטן הזה, עכשיו אתה רוצה לשבור, אתה יודע מה בסדר. בוסטן, איזה מילה יפה, בוסטן. זה בכלל לא מילה בעברית. בוסטן זה לא מילה בעברית? לא, זה לא בעברית. טוב, בוא נדבר על המכונית. מוסתם, זה לא בעברית. אולי תועיל בטובך לעזור לי, יקירי. לא ככה, לא ככה, תעשה את זה בצורה. אני אתמוך. בדיוק. נראה אותך קם. אלוהים. יפה. אז הנה, אנחנו הולכים לפגוש את המכונית המופלאה הזו. באמת מופלאה, בועז. כן, כן. עוד כך עוד לגימה מהבוסטן הזה. מה יש לך עם בוסטן? זה כל הזמן בוסטן, בוסטן. כן, בוסטן זה מקום שיש בו גם עצי פרי, גם עצי נוי, גם בריכות של מים. רגע, אני מזהה משהו פה? אני מזהה מה שאני חושב שאני מזהה? יש פה משהו, כן, אפשר פה להוסיף את זה. אז פתיח קטן. כן, למה לא? Here we go. חייבתי במשקפיים האלה. שלום חברים, ברוכים הבאים לפינתנו. 3 דקות על דברים שאתם באמת לא צריכים לדעת, אבל אנחנו נספר לכם בכל זאת, כי אתם תקועים איתנו כאן בבלוג הזה, והפעם, בוסטן.
אז מיודענו בועז קורפל יתחיל בעוד רגע ויספר לנו מה הוא בוסטן. שלום חברים, ברוכים הבאים אל הפינה הלא חשובה בתוך כל ולוג שלנו, כמעט בתוך כל ולוג שלנו, שנקרא דברים שאתם לא צריכים לדעת, אבל לא יזיק אם תדעו אותם. למשל, בוסטן. המילה בוסטן היא בכלל לא בעברית. המילה בוסטן מגיעה מהשפה הפרסית. פרסית! מהשפה הפרסית, נכון. איזה פרשס. בפרסית, כל מה שקשור לגן ריחני נקרא בוסטן. ולכן הישראלים בדרכם המאוד לא מקורית אימצו את המילה הפרסית, כשם שהם אימצו את המילה גלידה. זה עשה אליעזר בן יהודה מהשפה האיטלקית, שבאיטלקית קר זה ג'לידה. אז הוא לקח את הג'לידה הקרה באיטלקית והפך אותה לגלידה בעברית. זה הופך עוד שלוש, אוקיי, למה אני עוד שנייה מתחיל שלוש דקות הגלידה? ממש לא. אז בוא נעזוב את אליעזר, זה היה אצל סאמר שלוש דקות הגלידה. בוא נעזוב את הגלידה ונשאר עם הבוסטן. אז בוסטן זו מילה בפרסית שהישראלים, או אנחנו, הבאנו אותה לשפה העברית. אז איך אמרו מקום, איך קראו למקום כזה בעברית? גן, גינה, אני אלך לכיוון. גן, נכון, גן. במקום שיש בו עצי פרי. תלמיד חכמים, תלמיד חכמים. במקום שיש בו עצי פרי? בבוסטן. לא, פרדס. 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 אז בעברית אמיתית זה גן או פרדס. יפה. בהלוואה מהפרסית זה בוסטן. ובוסטן זה שיש בו ריח. יפה. מקסים. עד כאן היו שתי דקות ומשהו על בוסטן. אז בוא נלך לגברת שם המיוחדת. עם עצי פרי, עצי נוי, שיחים, צמחי תבלין. אני עוזב אותך. פיר, בבוסטן היו צמחי תבלין גם. אני יודע. אבל בוא, אנחנו כבר נותנים פה ידע לאנשים, אז... כמה יפה הבוסטן הזה. וכמה, תראה את החתך של הצמיג, הוא כל כך נמוך שהוא נבלע בדשא שם. רק לאחרונה היינו עם מכונית אחת בצבע כתום, טוטון עם גג שחור, שדיברנו על החישוק שלה ועל הבולבוסיות של הצמיג שלה. נכון. ואפילו בטויוטה, אתה זוכר שהיינו עם החיילקס ודיברנו עד כמה הגלגל שלה כולו בולבוסי ואיזה משקל באיכות הנסיעה יש לה אוויר שבתוך הצמיג. ופה? פה זה סיפור אחר. אבל הפיצוי הוא בבולמים, כי אתה יכול לשלוט בדרגת... אוי, כמה שאנחנו הולכים לדבר על המכונית, על הקשיחות שלהם, ואנחנו הולכים לדבר כל כך הרבה, יש פה כל כך הרבה... אתה קראת על המכונית הזו לפני שאמרנו חזקה, ספורטיבית, חכמה. זה הדבר הראשון שאמרת לי. נכון. תסביר לי. לפני כל דבר אחר, כי כוח הם לא המציאו. נכון שהם דחסו לתוך היחידת כוח הקטנה הזאת, בנפח 2 ליטר, 421 כוחות סוס. תכף נדבר גם על זה ונבין איך זה קרה בכלל. מטורף לגמרי, ומומנט של 51 קגם, שזה מטורף לגמרי, אז זה באמת מביא את כל הכוח לתוך היחידה הקטנה הזאת באופן יחסי. אבל את הכוח הם לא המציאו, את בקרת השיגור הם לא המציאו. לא, הם לא המציאו שום דבר. את ה-4 על 4 עם הפורמטיק פלוס או פלוס או לא פלוס הם לא המציאו. את העיצוב הם לא המציאו. מה שהם כן המציאו עם המכונית הזאת... איך מחברים את כל העולמות האלו ביחד לנהג. נכון, זה מביא לי שני דברים. אחד, זו מכונית חכמה. בוא נראה אותה מסביב. יש בה כמות אדירה של חוכמה, ואני אתן לך דוגמה למה אני מתכוון תכף, ויש בה עוד דבר אחד. יש בה הגדרה מחדש של המושג חוויית משתמש. קיצוניות. אוקיי. קיצוניות. כשאתה מדבר על קיצוניות, זאת מכונית קיצונית. ממש. ויותר מוחצנת בקיצוניות שלה, כי היא לא נראית קיצונית. בטח בצבע הזה היא לא נראית קיצונית. לא, אני לא יודע... אני לא יודע מה עבר להם בראש עם הלבן, אבל בסדר. יכול להיות שהיית זמינה במלאי שם בגרמניה, ואמרו טוב תביאו, כי יש מישהו כזה, אולי נתנו לך לנסות מבחן. בדיוק, אני יכול להגיד לך שבפורמט, בצהוב שנהגנו עליה, היא פשוט מפילה לסתות. פשוט כך. הכתבה שעשית אז בחרמה בספרד עם המכונית הזאת. חרמה מימור. כמות הצחוק ששחררת, הצחוק המטורף והבלתי מבוקר. בלתי מבוקר. ששחררת, כשביטלת את הבקרות, גם הבקרות על הצחוק שלך השתחררו לגמרי. הכל השתחרר שם. אתה לא הפסקת לצחוק. נשבע לך בועז. כמה היא מגוחכת. זה מה שראיתם גם אחרי העריכה. אתה לא יודע כמה צחקתי. כל פנייה אתה צוחק. אתה פשוט... פשוט המכונית הזו זה חבילת חיוכים וצחוקים מטורפת לגמרי. ודוגמית לכל הסיפור הזה קיבלנו היום שעשינו את הבקרת שיגור. אוי, הבקרת שיגור. אז מי שלא ראה את הבקרת שיגור, כאן. ואני מתפלל שהפעם הוא ישים. ישים, למה? זה אחרונה ניסה. זה מזה שהוא ישים את הקישור, שהוא לא ישים אותו לשנייה ויעלם. שהוא ישאיר אותו שם. לא, הוא שם, זה לא אני שולט בזה. לא, אתה בפעם האחרונה הקישור היה ובם הוא נעלם. בוא נתחיל מקדימה, בעיצוב. בוא נתחיל מקדימה בעיצוב. רגע, יש לי איזה ברושור שלה עם כל המידות, מידותיה הטובות, שאני אביא אותה? תביא אותו. למרות שהוא... חיזוק, אתה יודע, אם צריך. למרות שהוא, כן. אז יש לנו כאן עיצוב מאוד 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 קרבי. אתם רואים את הבליטות האלו כאן, מן המה, רואים אותן בצורה נפלאה, כי השמש גם יורדת על המכונית בצורה טובה. אז שתי הבליטות האלה יוצרות
יופי של מראה אגרסיבי. מתוך המכונית זה נראה כמו קרניים. כמו קרניים. שתעשה בפנים. כמו איקס כזה שאתה יכול. שתעשה בפנים ואתה מסתכל, זה נראה כמו קרניים. יפה. תסתכל למטה בו, אז את הספליטר שנמצא למטה, אתה רואה? אגב, נכון. אנחנו מדברים על הקו הזה מתחת ללוחית. נכון, נכון. זה נותן עוד טיפה הצמדה גם לחלק הקדמי, אבל גם זרימת אוויר. אתה רואה בצד אחד שיש לך רדיאטור. בצד שני זה אטום. בצד שני זה אטום. זה קצת מוזר, אבל עוד פעם, יש פה עניין של שליטה גם בכמות האוויר שאתה רוצה בתוך המנוע. אתה צריך לקרר את הדבר הזה. לקרר, וגם כל קצת אוויר, כל אוויר שנכנס, הוא יצר התנגדות בסופו של יום. בדיוק. ואיפה שאתה לא חייב, אתה מוותר. בדיוק, אז אתה מפצה על זה. אתה לא מוותר על האוויר שאתה צריך להכניס, אבל אתה גם לא פותח את זה. אבל תראה את הרדיאטור, יושב שם, יונק אוויר, מקרר, מקרר. כן. נכון. רדיאטור בגובה הדשא. תראה מה המרחק שלו מהדשא. כן, טוב, הדשא שקוע גם, אז זה קצת אינדיקציה. נכון, אנחנו שוכרים על הדשא, אבל זה מדהים כמה הוא נמוך. כן. וכמה חרקים נמחו על הדשא. המון. אני רוצה עוד משהו להגיד לך לפני שנגיע לפרק המידות שלנו. תסתכל בניגוד ל-A הרגילה, כל האף של המכונית הזו, אם תסתכל טוב מהצד, הוא יורד כלפי מטה. זה לא סתם. הם עשו פה מהפכה מוחלטת, תרתי משמע, ותכף נדבר שנפתח את מכסה המנוע בשביל לאפשר את הדבר הזה, את העיצוב הזה. מחלקת ההנדסה. אתה מדבר על האזור הזה? כן, שיורד למטה. מחלקת ההנדסה ומחלקת העיצוב עבדו פה כתף אל כתף והצליחו לגרום, ותכף נבין גם למה, מה הם עשו. אני מזהה פה מגמה, לא רק אצלהם, גם אצל יצרנים אחרים, שלמדו את התעלול העיצובי הזה, שככל שאתה לוקח את הקטע הזה ומגדיל אותו, ומנמיך אותו, אתה יוצר את האפקט של מכונית שיושבת כמו נמוך. כמו לא, כן. אבל נמוך. פה, בשביל לעשות את זה, הם עשו פה כמה אלמנטים מאוד מעניינים, שגם יוצרים מנוע מאוד חזק לשני ליטר, עם הרבה כוחות סוס, אבל כשנפתח את מכסה מנוע, אני אסביר לך את הכל. בוא נדבר מידות ונעשה סיבוב מסביב בינתיים. מידות, זה הנתונים היבשים, מה שנקרא, נדבר על המידות שלה. אז נתחיל הטובות. עם האורך הכללי שלה. האורך הכללי. כן. לא. הם זהות לאי הרגילה. לא, לא, בסדר, בסדר. אז אנחנו מדברים על 4 מטרים, 43 סנטימטרים. כן. אוקיי? אבל שלא עשו 45 סנטימטרים. רגע, רגע, סליחה. זאת 4 מטרים, 44 סנטימטרים וחצי. למה לא 45 סנטימטרים? 445 מילימטר, זה האורך. בדרך כלל בא הרוחב, נכון? נכון. אבל אז פה, לא, הם רואים, לא, קודם גובה. אז הגובה 1.412 מטר 41 סנטימטר. היא פחות גבוהה ממך, שזה ננסית. כבר יתרון. זה כבר יתרון. והרוחב 1.85 מטר סנטימטר. וואו, זה חתיכת רוחב. מרחק הגלגלים, אחד מהשני. בסיס הגלגלים כמה? 30? יותר? תעלה. 40? תעלה. 60? תעלה. יותר? תסתכל. הם ממש ממש בקצה. כן, נכון. האמת שזה 75. ממש. אתה מתקרב, יפה. 2.73. אוקיי. 2.73 זו מידה של משפחתית. מידה טובה. מידה טובה מאוד. זו מידה טובה מאוד של מכונית משפחתית, כפיר. כן? לא של מכונית קומפקטית. משפחה ממהרת. בסגמנט הזה. יש לנו עוד משהו במידות, משקל גם. מעניין אותי. משקל 2 טון 100. 2 טון 100. זה הרבה. זה לא מעט. לא מעט. אז הנה, שני נתונים שאני מאוד שמח במכונית הזאת. היא נמוכה ממני והיא כבדה ממני. זה לא קורה עם הרבה מכוניות. לא, ממש לא. זה לא קורה. הרי ידוע שאתה טון 900, אז הרוב הם מתחת. בדיוק. מה עוד חסר לנו כאן? מה עוד חסר לנו? ואז אנחנו נעבור הלאה. תבדתי לכם, לא מעניין. גלגלים. גלגלים, 19 אינץ', כן. יש אופציה ל-18 אינץ', אני חושב, לא פה בישראל, אבל... לא, ה-35 מגיע עם ה... עם ה-18, אבל גם לזו לדעתי יש. כן. בוא נעבור לעיצוב האחורי בו, אז ברשותך. הוא יפהפה. העיצוב, הסילואט שלו הוא, אתה יודע, רגיל. סולידי. רגיל. יש פה אמנם את החצאית הקטנה. כן, סולידי, מאוד סולידי. כשאתה מגיע לצמיגים, אתה מבין שמשהו קורה פה, שזה לא עוד מכונית, שאתה רואה את החתך שלהם. תמיד שזה לא עוד מכונית, מקדימה, אני הלכתי אחורה, אבל אולי נקפוץ רגע לנקודה הזאת. לא, גם החישוקים עם העיצוב והצלעות האלה, והבורג המרכזי הענק הזה באמצע. יש לנו פה 6 פיסטונים לבלום את החיה. נכון? קליפר עצום של AMG. אם אני לא טועה, הברקסים פה 360 או 70 מילימטרים. הדיסקים? כן, תבדוק רגע, תגיד לי. אני לא יודע אם זה מופיע, רגע.
יש לנו פה, תבדוק בינתיים, יש לנו את הצמיגים הכי טובים היום ספורטיביים בשוק כנראה, אם לא, בשורה הראשונה הם לא הכי טובים, מישלן פיילוט ספורט 4S, עם דגל שחמט קטן שרק אומר לכם שזה מכונית למסלול. אני חושב 300, באזור, בין 360 ל-70 או 80, משהו כזה. כן, הם לא כותבים את זה פה, אבל הם כותבים שיש ערכת עזרה ראשונה. את זה ראינו גם ב-GLA. בוא נלך לחלק האחורי, בועז. אוקיי. הוא מרשים, אבל גם הוא לא... הוא לא מפיל אותך. הוא לא מפיל, נכון? הוא לא מפיל אותך. אין פה המון אלמנטים. אבל הקסם הוא דווקא בפרטים הקטנים. נכון. שהם לא ממש קטנים. הדיפיוזר פה הפעם, אמיתי, נכון. אמיתי, כן. בדיוק. הוא מתפצל לאחד, שניים, שלושה, ארבעה, חמישה. חמישה אזורים. נכון. ארבעה להבים, אבל חמישה אזורים. ארבעה פתחי פלטה אמיתיים. אמיתיים. ולא מוחמנים. ונוהמים וצועקים. ולא נוחמנים שמגרגרים. מה זה מגרגרים? סך הכל, בועז, בוא... שמעת את התרנגול? הוא מאשר את מה שאנחנו אומרים. לא, זה כמו שמלמדים ילד. איך עושה תרנגול? קוקוריקו. איך עושה פרמו? איך עושה AMG? ככה, בדיוק. זה צריך להכניס את זה, אגב, לתוכנית הלימודים. אני אומר לך. תוכנית הלימודים של הגנים, בגנים. כן, ילדים חמודים. איך עושה AMG? ב-AMG לוקחת את הילדים בדריפט לתוך הגן. ילדים חמודים, איך עושה AMG? יפה. אז אני ככה ברשותך רוצה לסכם את הפן העיצובי של המכונית. בטח בצבע הלבן שהוא פחות, קצת פחות אטום. הוא קצת פחות מחמיא, אני חייב לומר. תראה את הכנפון כאן מאחורה, אגב. הוא פרט מקסים, מעניין. מקסים, אתה יודע למה? בדרך כלל כולם מורידים למטה, נכון, הוא עושה הפוך. הוא עילוי. כן. הוא זורק את האוויר למעלה. כן. שמע, אני לא יודע על מחמיא או לא מחמיא. צבע זה תמיד עניין של טעם. לא, לא. אני רק אומר שהוא, הצבע הלבן מעלים את החוזקות שלה בעיצוב. נכון. לדעתי, הרבה. לדעתי אפשר באפטר מרקט לשים ספוילר אפילו יותר גדול. גדול. כן, אני כמעט בטוח, אבל את זה אפשר לבדוק די בקלות. סך הכל עיצוב שנמצא מתחת לרדאר מבחינת החיצוניות. נכון. יפה, מי שמבין, רואה את הביטורבו, פורמטיק פלוס, A45, מבין שיש פה מפלצת. אבל היא לא צועקת מדי, ואתה יודע מה, אני רוצה לרשום את זה לטובתה דווקא. נכון. בעיני. יש כאלה מכוניות, אתה יודע, אחת מהן שנתקלנו בעבר הרחוק, שהרשים אותנו האיפוק של האי-קיצוניות שלה בעיצוב. והיא הייתה? למשל הייתה פולסטאר. זוכר שהייתה לנו איזה פולסטאר אחת פעם? כן. אמרנו, היא וולבו רגילה. מי יחשוד? מי ישים לב בכלל? לא צריך. לחיצה אחת על הדוושה ומיד הבנת הכל. נכון, אבל היה לה את הבעיות שלה ולא לא, מעט לא, גם. לא, אני לא נכנס לזה, כי אני אומר, ברמת העיצוב שמחמין את, ה, את, ה, את האישיות שלה, את הביצועים שלה, את יפ. האופי שלה. עכשיו, ברשותך, אתה רוצה מדד רמי לוי המופלא? או שאנחנו... לא. למה לא? לא. אנחנו לא. רוצים להתחיל מתחת למכסה. זה הסיפור של המכונית הזו, וזה מעניין, ואני רוצה שתלך לפתוח. אוקיי, אז נשמור את רמי להמשך. רמי, חכה. רמי, חכה. חכה, רמי. יפה. רמי. רמי. למטה, למטה, תראה אדום. כן, מוחמן, מוחמן. החמינו, החמינו. יפה. עכשיו בוא נראה אותך פה. אני אתן לך רמז למטה. חם, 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 חם. רמז למטה. חם, כן, הכל הפך להיות למטה. יפה, בוכנה, תראה. חד בוכנה. חד בוכנה. בוכנה אחת. וחד גדיה. בוכנה אחת, מה שאומר שהמכסה קל. הוא לא קל, פשוט אתה לא מתאמץ. לא, אבל... בועז. בוכנה אחת תומכת בו. הדבר הראשון שאתה רואה פה הוא מה? זה כלום. מה הוא? מה הדבר הראשון אבל שאתה רואה? כיסויים לכל הרוחב. באופן חריג מ... יפה. תראה איפה הוא נמצא. מקדש הטורבו. ידידנו אוכל הזאת. עבר לחלק האחורי, אוקיי? ואתה רואה את הקיר אש הזה שעוטף אותו? הוא בצדק. הוא בצדק. הוא עבר לשם. גם מערכת הפליטה וגם היניקה מן הסתם, כולם עברו לשם. הדווח, המרחק של כל הצינורות בועז, של גם של הפליטה וגם היניקה, התקצר. זה אומר שהמרחק, בדיוק. הם דחסו את הכל. הם דחסו. ועכשיו, הראיתי לך מהצד את ההשתפלות הזו, אז תסתכל. אם המקדש היה פה מקדימה, הם לא יכולים לעשות את זה. אז חלק מהזה. אז חלק מהעניין הזה, בדיוק. זה העניין הזה. בדיוק. זה מה שהם... וליצור את האפקט הזה, היו צריכים לזרוק את הטורבו אחורה. נכון. עכשיו, אני משער שזו לא הסיבה העיקרית, זה אחת הסיבות. זה אוברול, אתה מסתכל על החבילה באופן מלא. נכון, אתה מסתכל על החבילה באופן מלא. אז המנוע הזה בועז, 2 ליטר, 421 כוחות סוס. אתה מכיר עוד מנוע כזה? אני לא מכיר מנוע. מהסטוק, לא מדבר איתך עכשיו שיפורים. ולא סתם, מי שבנה אותו, זהו פסקל. פסקל. רודיה.
פסקל רודיה. פסקל רודיה. פסקל רודיה, ממרצדס AMG ג'רמני. זה שם צרפתי, פסקל רודיה, אבל הוא מהנדס, שבונה מנועים ב-AMG, והם נאמנים לשליטה שלהם, one engine, one builder. בכל מנוע יש את החותמת של הבן אדם שבנה אותו. אתה רואה את הכבל הזה שנכנס כאן? אתה רואה אותו? ברור. הם שולטים, המכונית שולטת בדחיסה באופן אלקטרוני. אוקיי? בדחיסה של המקדש. הם מייצרים פה 2.1 בר דחיסה. זה המון. זה לא מעט. המון. זה דחיסה יפה מאוד. זה מה שאגב הופך אותו לכל כך חזק, אבל זה לא רק. יש פה ניצול טרמי היסטרי. יש פה חלקים שמצופים בננו, בתוך המנוע. חלקים נעים בשביל להקטין חיכוך, לייצר תנועה יותר חלקה. יש פה נצילות טרמית מטורפת. כמה? הנצילות טרמית? אני לא סגור על המספר שלה, אבל אפשר לבדוק את זה. זה נושא מעניין, אתה יודע למה? כי מרצדס, להבדיל מיצרניות המנועים האחרים, מגיעה בשנים האחרונות לרמה של נצילות טרמית מהגבוהות נכון. בתעשיית הרכב. בפורמולה אחת כמה זה, רק לצורך 50%. 50%, שזה נחשב הכי מטורף. לקיצוני שבקיצוני. מי עוד דוגלת בנצילות טרמית ויעילות של המנוע בעירה? אני אתן לך רמז. היא גרמניה גם כן. לא, היא לא גרמניה. מה? מזדה. מזדה עדיין אומרת שהמנוע האטמוספירי, אנחנו עוד לא הגענו לנצילות, אז למה היא לעבור לטורבו? לא רוצה לעבור לטורבו. אני עדיין יכולה לנצל את המנוע שלי עם הזום זום ועם ה... עם המנוע הרוטורי שלה. לא, לא הרוטורי אפילו, אני מדברת על המנוע הרגיל. הם יעברו לטורבו, אין להם ברירה. הם יעברו לחשמל, לא תהיה להם ברירה, כי זה לא קשור עכשיו לנצילות, כמו שזה קשור עכשיו לפליטת המזהמים. זה המשחק החדש בשוק. אבל תראה איך הכל מסודר יפה, הכל במקום, כל דבר נמצא. זה AMG. נכון. זה AMG. אם זה לא היה מסודר יפה, מה זה AMG? 421, 51 קגם מומנט, 49 קגם בגרסת הלו-S. אני לא מדבר על ה-35 כי כרגע לא במשחק. אבל יש פה תכונה שגם אותה אין בשום מכונית אחרת. למרות שיש פה טורבו, כן. הטורבו עובד למעלה ולא למטה. נכון. אתה רגיל היום למנועים קטני נפח. 1,500 עד 5,000. 1,500 סמ"ק. הנתון פה הוא פשוט לא פחות. שמתחילים לעבוד ב-1,500 סלד. נכון. ומושכים את הרצועה עד 3,500-4,000. נכון, ואז מגיע כוחות סוס, אז יש לך עוד טיפה. אתה מרגיש שאתה יושב על רקטה, הטורבו בא מלמטה, חיים טובים. פה, לא, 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 זה לא, לא, לא מקרה. לא. זה כל כך רחוק. המומנט כאן מגיע בו, שים לב לרצועה, 5,000 עד 5,250 סלד. איך אפשר למצוא את הרוחב? והכוחות סוס באזור 6,000 פלוס, 6,250, אם אני לא טועה. ההספק הגבוה, 421 כוח סוס. זה אומר שהמכונית הזו אומרת לי דבר כזה. אני, עם כל הכבוד ליום יום, אחלה. אבל אני לא נולדתי למשחק הזה של היום יום. אני נמצאת במקומות אחרים. אני נמצאת במקומות של ביצועים. קח אותי למסלול, ותן לי בראש. קח אותי לאן שצריך לעשות את זה, ואז... ועכשיו את תתבלבל, יש לנו תיבת הילוכים כאן, כפולת מצמדים, 8 מהירויות, אנחנו נסענו קודם מאחורי המדניסה, ראינו שבמהירות של בערך 80-90 קמ"ש... אבל על מצב של קומפורט... מצב קומפורט, אבל זה מה שיפה, היא יודעת לעשות את כל העולמות. מצב קומפורט, אתה נסעת באזור 80-90 קמ"ש, הילוך שמיני. 1,200-1,300 סלד. 1,100 בשביל. 1,100, המכונית זה סרק. בהילוך שמיני על 90. וזה לא שהורדתי מהרגל כדי להגיע לזה. לא, היא ניהלה את זה. לחצתי, הגעתי לנקודה הזאת, נשארתי שם. מדהים. 1,100 סלד, הילוך שמיני ב-90 קמ"ש. זה מטורף. זה צריכת דלק של... גרגר. אבל צריך להגיד שהצריכת דלק המשולבת שלה לפי WLTP, למרות שאני לא בטוח, אני צריך לבדוק אם זה WLTP, 8.2 ממוצע. 8.2 ממוצע ל-100 ליטר ל-100 קילומטר. אני לא מצפה ממנה להיות חסכונית, אישית, אני לא מצפה ממנה. לא, מי חיסכון? עזוב אותי חיסכון. גם איך בודקים את זה בכלל עם הדבר הזה? זה מתחיל לשגיע אותי. מה, בקומפורט? קומפורט, יש לה אינדיבידואל, יש לה ספורט, יש לה ספורט פלוס ויש לה רייס. זה לא מכונית קונבנציונלית. מה עשית? הבאת מכשפה, לקחה, שמה את כל החומרים האלה בתוך הקדרה שלה. עיר בבה, לא, עיר יש, בבה, יש, עיר בבה. בועז, יש פרוטוקולים. כמה, כמה זה יצא? לא, יש פרוטוקולים. נראה לי 8 ליטר ל-100 קילומטר. בועז, יש באירופה פרוטוקולים מאוד ברורים לבדיקת צריכת דלק. בדיוק, אז אני לא חושב שאפשר לנסות ולמצוא את נקודת האיזון, איפה אנחנו קרובים לא, אליה או לא. לא, נקודת האיזון נמצאת בה... הנה, אתה רוצה איפה נקודת האיזון נמצאת? כן. ברגל הימנית. הנה הנקודה. סע לפי איך שנוח לך, ואיך זהו. כיף לך. כן. יפה, בוא נסגור את מכסה המנוע. נקודת האיזון נמצאת בחיוך. בחיוך. תוך כדי שבועז סוגר את מכסה המנוע, אני אספר לכם. בידוד החום כן, והאש. כן, גם זה מעניין. פה, לאזור הזה נכון. של הטורבו. וזה הבידוד רעש. כי הטורבו מפיק חום. גיצים. תחשוב רגע, מה זה לקרר
את הטורבו שהוא נמצא שם. הרי אנחנו רואים שהטורבו פה ומקבל רוח יחסית ישירה. אז לקרר אותו, אז הרדיאטור וכל העסק שראינו שם בצד, זה חלק מהתפקיד. לקרר את הדבר הזה זה עבודה לא פשוטה. בכלל לא פשוטה. זה חתיכת שבלול. שבלול מפלצתי, כן. טוב, אז בזמן שבו הסוגר את הזה, אני אספר לכם. אני אספר לכם שבחלק התחתון, ונורא קשה לראות את זה כאן, יש גם חיזוקים. כלומר, כל הרצפה מתחת למנוע, יש פלטה שלמה שמחזקת את כל השלדה. גם מאחורה, מאזור הבולמים, יש מין פסים כאלה, וגם בצד השני. יש פה למטה, בקיצור, שלדה מחוזקת שתמנע מהמכונית הזו להתפתל תחת עומסים כבדים, ואני יכול להגיד לכם בצורה ברורה, חברים, זה עובד. הדבר הזה, בעומסים כבדים, שום גלגל לא מנתק אחיזה. אוקיי, אם תדחפו אותו יותר, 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 משהו מסוגל ותתי היגוי מטורפים, אז כן. אבל בסופו של דבר, במסלול, הכלי הזה אוהב אחיזה, הוא נדבק לכביש, השלדה מתפתלת, אבל לא יותר מדי, ושומרת כל הזמן על אחיזה בגלגלים. והנה הגענו למדד, הם כל המדדים. המדד שכולם חיכיתם לו. המדד שמדברים עליו בכל העולם, בכל היבשות. המדד ששום בבית ושום חובב רכב בעולם לא יכול להתקיים בלעדיו. המדד שהפינגווינים באנטרקטיקה מספרים עליו לנכדים שלהם. המדד שפילים אפריקאים גדולי אוזניים וארוכי חיטים לא יכולים לגדל את הגורים שלהם בלעדיו. המדד הכי חשוב. שכל כן הוא משווה את הכיס שלו אל השקיות של רמי. השקיות של רמי, ולכן יהיה מעברון זריז. ברוכים הבאים לפינתנו, מדד רמי לוי. כמה שקיות רמי לוי גדולות נכנסות בתוך תא המטען הנחמד והנעים הזה. קודם כל נספר שתא המטען סף טעינה די נמוך. בועז, הדוגמנית שלנו תראה לנו. יפה. סף טעינה נמוך, פתח, לא מהגדולים ולא מהקטנים, סביר לחלוטין לקטגוריה הזו. סביר וקונבנציונלי. סביר וקונבנציונלי, ועכשיו החלק הכי חשוב, כמה שקיות רמי לוי ייכנסו בתא המטען. וזה הזמן שלכם כבר, put your bets, put your bets. כן, תניחו את האימורים שלכם. קודם כל בוא נתחיל עם הנתון היבש. יבש, אני אוהב יבש. מה הנפח? לא יודע. 370 ליטר. נאה, נאה. 370 ליטר. נאה, סף טעינה באמת נמוך קצת. כן, אנחנו גם קצת על הדשא. יכול להיות שזה גם מתאה. אבל עדיין, אבל ממש. מדובר בתא מטען קובייתי. קובייתי קלאסי. אתה קולט? ולא עם מפתח כזה ושם זה מייצר, הוא די... כן. קובייתי, נכון. המושבים נוטים אחורה, אם הם היו זקופים יותר היינו מרוויחים לא, פה עוד איזה לא. 40-50 ליטר, אולי? כן, אולי. אבל זה לא... אבל זה small price to pay, נכון? לגמרי. כאילו זו. אוקיי. אוקיי. אז בחישוב... מה זה הדבר הזה? יאללה, יש לי מספר. טוב. אני הולך להפתיע אותך הפעם. אני מפחד מאוד. לא, נמאס לי מכל ההתבדחויות הלא רציניות האלה עליי. כי בסוף אנחנו מחטיאים את המטרה. אוקיי. והאמת, כנראה, דרך אגב, זה שאנחנו זורקים מספרים, האמת כנראה נמצאת בין העולם שלך. לא. של השקיות הענקיות. לא, לא, היא נמצאת בדיוק בעולם שלי. היא נמצאת אצלי. ובין העולם שלי. לא, לא, היא לא שם. של המוצרי מזון. העולם שלך תלוש לחלוטין. אני רוצה רק להגיד לך עוד משהו בהזדמנות הזאת. בבקשה. אתה רוצה לדבר לעם? אני רוצה לדבר לעם. דבר. כמות המזון השנתית שנזרקת בישראל, המזון הטרי והטוב שנזרקת בישראל מדי שנה, היא בסביבות הרבה מאוד מיליוני טונות. נכון. ובכסף מדובר בהוצאה שהולכת לפח של קרוב ל-20 מיליארד שקל בשנה. אני פשוט שמעתי את הנתונים הבוקר באיזושהי שיחת רדיו. 3 דקות על זה? לא, זה לא 3 דקות. רגע של רצינות. אנשים קונים שליש יותר ממה שהם צריכים. אנשים מפצים, מפצים את עצמם בתקופה הזו קצת. וזורקים. נכון. ואז נפתח ייבוא שלא צריך, במקום לקנות משוק מקומי, כי נוצר צורך שהוא לא אמיתי. מלאכותי. תעשו חשבון, תרוויחו, תאכלו, תהנו לבריאות כמה שאתם רוצים. ותחשבו על זה. 1.5 מיליון טונות! 1.5 מיליון טונות של מזון טרי שהולך לפחש. יפה, רגשת את כולנו בו. לא, אני מדבר על הלב שלך. לא, אתה צודק. תעשו מה שצריך. אז תקנו יותר בפעמים, פחות כל פעם. תקנו מנות קטנות יותר פעמים. שמרו על טריות גם. תתכננו. גם שמרו על טריות. כן. אוקיי, תוך כדי הנאום הכל כך מרגש גרין פיס שלך, אתה חשבת על מספר, כי לי יש את המספר בראש ואני מת לפלוט אותו. אני יודע שאתה תגיד שזה בין 40 ל... 3, 2, 1, 15. אלוהים אדירים. איך? איפה? קודם כל חזרתי לשתי קומות. לא, אין שתי קומות. בוודאי יש שתי קומות. לא נכנס שתי קומות. תסתכל. זה לא...
אני אקח את הדבר הזה כמדע. בועז, שקית. לא כמדע. לא, לא, אי אפשר, אני לא, אני פורש. אני פורש. בחיית. למה זה לא נפתח? אני אוהב שאתה מסתבך, תראה, תראה. הדבר הזה, נו. אתה עושה ככה. בסדר, תן לי אותו. תן לי אותו. הנה הרכת זה. זה שקית רמי לוי לגובה. כן. אין פה רזבי. אין פה רזבי, הרכת ניפוח. אמת. ניפוח, הרכת עזרה ראשונה. ותראה את הסאבופר. תראה איפה הוא. הרכת עזרה ראשונה? מעולה. כן. בוא ניקח את זה רק כמדיד לגובה, אוקיי? זה גובה של שקית, קצת פחות אפילו. זה גובה של שקית? שקית רמי לוי סטנדרטי, כזה דבר. יואו. כזה, עם הידיות כזה. אחי, זה מגיע לי לתדלה. אבל זה הגובה, אדוני. מה? אתה לא גמד, אתה מאותגר בגובה, אבל זה... מסתכל. יפה, עם הידיות, יפה. ולכן אין פה שתי קומות. אין. אין חיה כזו, אדוני. ולכן אני אתן לך להציל את עצמך ואת כבודך... 18. תודה. 15, תבוא לקראתי. לא. 16? לעולם לא. 17. לעולם. 17? שום כלום. 16? 19. 16. 20. לא, נו, עזוב, אתה לא רציני. עולם. אני חושב שאתה טועה. טוב, אנחנו נכנסים פנימה, שורת מושבים שנייה, בודקים מה המצב? כן, כן. יפה. אז אנחנו נפגשים איתכם מאחור. אי אפשר להחמין כלום פה. לא. טוב, מבחן הטריקה, זה גרמני, אסור להם פולי. איזה בום בום, זה צליל עמוק, גם בפתיחה, תראו, גם בידית, יש פה מסה, יש כאן מסה, יש פה גם פתיחה, אגב, נעילה מרחוק עם היד, עם האצבע, אבל זאת מסה, זווית פתיחה סטנדרטית מאוד לסגמנט, ומבחן הנקישה. נקישה. איך שבועז הוא כל כך גאה שהוא העביר אותי לנקישה. נקוש, כפיר, נקוש. קנטרוש, תראה. זה כמו ספר בילדות שהיה. הפלסטיק בעת, למטה, תראה. בעת רון, בעת. תפרים צהובים, ניקלים, שמתלכלכים מהר, אבל בסדר. התפרים הצהובים ישרים קו עם התפירות במושבים. ואנחנו פה. עוברים למושבים באמת. לפני שאנחנו עוברים למושבים, בוא נראה מה יש לנו פה, בועז. אבל אני מציע שנניע את המכונית, למה אנחנו נאבד פה נוזלים מהר מאוד. שני USB C-Type. אין לנו מה להישאר כאן יותר מדי. אין מיזוג מאחורה. אין מיזוג מאחורה. לא, זה תא נוסעים יחסית קטן, אתה לא רוצה. אבל תראה מה קורה ברגליים. כן, אתה... בגלל ה-270, בסדר, בוא ניקח את הכיסא הזה עוד טיפה אחורה. כן. בגלל הבסיס גלגלים של ה-271, אתה מאבד משהו בבגאז', אבל אתה מרוויח את זה פה? נכון, אתה מקבל... לא, בסדר, אתה רואה שהמושבים גם מאוד מעוקלים. אני אפילו מוכן לרדת... תראה את הזווית הזו. אני אפילו מוכן לרדת לסקיות שלך. לא ל-15, זה לא יקרה, אבל לאזור ה-16-17... אנחנו בסוף אנחנו נגיע לעמק השווה חבוב. לטובת הנוחות בתוך האוטו. אנחנו כי מקבלים... לא תמיד אתה לוקח 16 שקיות מאחורה. אנחנו מקבלים כאן מושבי בקט, פאר אקסלנס, אתה יודע מה, לא פאר אקסלנס, בקטים כאלה... לא, הם לא ממש חצי, בקטים. בקטים אתה רוצה נכון, את נכון. זה שקוע, שקוע, אתה רוצה את זה שקוע. אבל הם דמוי בקט, אבל הם נעים למראה. יצאת והם... מזה יפה, הם דמוי נעים... בקט. לא, לא, והם נעים למגע, ותראה, יש אפילו את האדום הזה שהוא כביכול, לאן הוא יכול לזוז בכיסאות הקדמיים. הוא זז בכיסאות, אבל פה יש לך איזשהו אזכור לזה. התפרים הצהובים האלה באמת מוסיפים. שני מבוגרים ישבו פה, אין פה יותר מדי מה להתעכב. תראה את הגרמנים האלה כמה הם חמודים ולא חוסכים. לכל אחד מאיתנו יש את הרשת שלו. רשת, רשת לכל ילד. בדיוק. ויש לך פה כאלה חורים שתוכל לראות את החיים. ואם אני רוצה להציץ עליך, זה מה שאני רואה מפה. יפה, אז נראה לי שפה אין יותר... מרווח ראש סבבה, סן רוף, תכף מדבר על המקדימה, הוא לא מלא. כן. וזה מה שמוריד את זה טיפונת, כי אתה רואה את הגיבנת הזאת? זה מה שמוריד אותו טיפה, נכון, אבל ו... עדיין זה לא מפריע, כי אם עשו את זה כאן במקום כאן, כ... אם זה היה כאן זה היה משפיע על הראש, באמת. אז החכמים עשו את זה כאן. באמת. אמרתי לך, זו מכונית חכמה. היא חכמה! בוא תסביר לי עכשיו. היא הינשופה של המכוניות. אז בוא תסביר לי, נעבור קדימה, תסביר לי. ינשופה. נדליק מזגן גם, יש מזגן טוב? כן. יאללה, גו. כן. אז פה באמת אפשר לדלג במבחן הנקישה, הדלת מקדימה ומאחורה, זהות לחלוטין. לא חסכו. תן לנו מצב ספורט פלוס רגע. זה קומפורט. כן, תן לי את הכי קיצוני. או. זה כאילו הדליקו במגבר, הרימו את הבאס, תן לחיצה קטנה. אני יכול להגיד לך שהסאונד עד כמה שהוא עמוק בגרסה הקודמת שלהם, הוא היה יותר טוב. הוא קצת רוסם כאן לדעתי בגלל כל התקנות. זה לדעתי, אבל הנה אנחנו נכנסים. אדוני. אל, חמישה פתחי מיזוג. רגע, יש פה איזה זבוב עוין. אתה יכול לגרש אותו? מכונית חכמה אמורה להרוג אותו לבד.
כן, הנה הוא, תראה, הוא רוצה גם AMG. בוא להוציא אותו לבד. הנה הוא, נובן. רוצה? הופ, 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 הופ. תבקש ממנו, בנימוס. הופ, הופ, הופ. הנה, הנה. הופ, הופ, הופ. הוא בחוץ, סגור מהר. סגור! יופי. כל המאפיינים המרצדסים שאתה רוצה, אתה מוצא אותם פה. מהתצורה של סידור הקונסולה, המסך האחיד. כן. שהם ממשיכים ומתמידים הדבר הזה, תראה איזה גודל, אמרת פעם זה 20 אינץ' או 21 אינץ', פעם היו טלוויזיות כאלה בבתים. אנחנו ממשיך בעברית, בועז. עברית מלאה. עברית מלאה. עברית מלאה, כפיר. אל תסתכל לי פה על הגלץ, כי זה מה שגלץ מוצאים. נכון, זה קטע הזוי, אתה מבין? הם שולחים... התחנות שולחות את הסיגנל שלהם באנגלית. על הגל שלהם זה רוכב. נכון, אבל כשאתה מחפש תחנה למשל, סתם נפלנו על רדיו. עברית. אז אין שם תחנה או תדר. נגיד שאתה אומר, אני לא יודע את השם של התחנה ולא בא לתקתק את זה, אבל אני זוכר, נגיד ש... 99. 99. בבקשה אדוני, 99, אני אתן לך את כל פלסטין, 94, כל מה שנמצא... פלסטין, פלסטין, וגם ווטן, 99. כל מה שנמצא פה באזור, אתה מקבל, שזה מדהים בעיניי. למשל, אתה מבין? עם, כמובן, כל העולמות של ה-MBUX, כפיר. כל ה... בוא נעשה איזה בריף רגע זריז על ה... אתה זוכר את זה? משמאל לימין. נוכחות. הכיסאות. אגב, כיסאות, כל המושבים כאן חשמליים. מושב קינטי, אתה זוכר שהיה לנו את ה... מה הסיפור של הקינטי הזה? מיד אתה רואה את זה. הוא מהבהב לך את הצדדים. כן, הוא מנפח לי אותם. מנפח לך אותם ומתחיל לעבוד על האזור הזה. לופת אותך. לופת אותך, פשוט לופת אותך. כן. אז זה בקשר למושב. הוא לא... אני מרגיש זה. זה לא כמו ב-S-Class עם כל המצבים ועם המסע. לא, הוא לופת, הוא אומר, תחזיק חזק. בדיוק, הוא מחבק אותך. או רופף. או רופף אני אוהב. אמביאנס, צבע. התאהבתי בג'נגל גרין בגלל AMG GT, הירוקה. אוקיי. יש לה צבע שנקרא ג'אנגל גרין. תראה, יש לך את הוולקאם לייט. את הוולקאם אפקט, נכון, שאתה מגיע. אתה יכול לבחור ממש כל צבע. ואתה מיד רואה את זה גם על המכונית, בצד, איך זה בא לי. ויש גם את הצבעים שלהם, שהם קבעו, אושן בלו, פרפל סקאי, רד מון, מה שאתה רוצה, פייר רד. עולמות הצבע, אתה רואה, זה יפה, זה יפה, זה יפה, עולמות הצבע, הצבע. בוא נלך אחד זה. הכל פה בעברית. הכל נעים גם, תיגע במסך, כמה נעים הוא. בוא נחזור לפה, AMG, בוא נלך לעולמות ה... בוא נלך להגדרות, סתם. תראה, הכל נורא קל, זה מערכת מולטימדיה הכי טובה שיש היום בשוק, נקודה. עכשיו אתה מתחיל להבין למה אני קורא לך חכמה? לא, לא. אני קורא לה ימשיפה הם תמיד חכמה? היו, הם תמיד היו מעל כולם, והתרגום שלהם גם לעברית הוא פשוט... מצוין, פשוט לא פחות ממצוין. מערכות עזר, אתה מקבל, מצלמה וחנייה, עזר שמירת נתיב. ברמת הפונט, הפונט נעים לעין גם. נעים לעין, בדיוק. הכל, מי שתכנן את זה, שפו. שפו, עזר לשטח המת. הבליסים שלך. הבליס, בדיוק. אוקיי, בוא נעבור עליו, אנחנו לא נעבור על הכל. רכב, רכב, הגבלת מהירות במצב חורף, כיוונון מושב אוטומטי, אישור סגירה קולי, שאתה נותן פקודות קוליות, נעילת דלתות אוטומטית, קיפול מראות אוטומטיות, אורות, בוא נלך לאורות, תכף תקבל את האורות, דיברנו על תאורות, מערכת, תסתכל. יש לך כל מיני סגנונות, לך סגנון. סגנון ותצוגה, בדיוק. בהירות, לא, לא, תראה. סופר ספורט, בדיוק, תראה. ספורט וקלאסי. מה שאתה רוצה, אתה יכול לשחק עם זה, ספורטיבי, הכל משתנה. אתה רואה את זה פה. הנה, תראה פעם, זה הפך להיות לשני שעונים. אני אעביר את זה פה בכוונה. לנתק את זה. כן, תסגור את הדלת פשוט. אולי לסגור את הדלת, זה יעשה עבודה יותר טובה. רק אתה הכי זבובים. כי נותן לי התראה. לא סגרת. נו, אני עדין איתה. אתה רחמן בן רחמן אתה. הדלת, דרך אגב, שהיא פתוחה, היא מהבהבת. נכון. אתה מבין? תראה את הספורט אתה רואה את זה, אתה רואה, בקיצור, אנחנו אוהבים את זה, בואו נלך על הסופר ספורט. ואתה מקבל את האלמנטים הרלוונטיים גם, מולך, החשובים. שעון מהירות, שעון סלד. מצב נהיגה. עומד מהירות באמצע, נכון. כל מה שצריך. עכשיו אנחנו נגיע למצבי הנהיגה. בואו נחזור הביתוש. אני רוצה ללכת לזה. פרפורמנס. פרפורמנס. מה יש לי פה? או, אדוני. שאלה בהפעלה. שאלה בהפעלה? מה זה? אם יש לך שאלה בהפעלה. אוקיי. אוקיי. מה זה אומר? אם יש לך שאלה בהפעלה. רכב, תן לו לעבוד. כן. מנוע. זה הכוח הטוב, הכוח שיורד. תחזור, תחזור לרכב. זה הכוח שיורד לכל גל גל. לא, זה המצב של הבולמים. אתה רואה את המצב של הבולמים? כן, לא, זה הכוח. אתה רואה, זה כמו מד של הכוח. הרי אתה פורמטיק. אוקיי. בו שאנחנו ניסע, אתה תראה את זה עולה ויורד בהתאם ל...
לקוח שקונטלת מקבל. בדיוק. הבנתי. מג'י. יפה. וזה יש לך מסך גדול. עכשיו, זה הזמן אולי לדבר את כל האלה. בוא נחזור אחורה. תגובת היצא, זה מה שהיה, תגובת היצא, הוא מראה לך כרגע אפס ובלם אפס. צריך לומר, בועז, שיש לנו כאן במכונית הזו בעצם, זה פורמטיק פלוס. מה זה אומר פורמטיק פלוס? צריך להבהיר שבפורמטיק פלוס בעצם הכוח עובר לכל ארבעת הגלגלים, זה הנעה כפולה. המקסימום כוח שיכול לעבור לחלק האחורי הוא 50%, רק 50%. למרות שיש לו מצב דריפט? נכון, למה יש לו מצב דריפט? כי זה משהו מדהים, זה משהו שלא ראיתי בשום חברה אחרת. יש לה מאחורה, במקום דיפרנציאל מכני רגיל, מוגבל החלקה, יש לה לכל גלגל קלאץ', קלאץ'ים ממש. קלאצ'ים שאתה יכול לפתוח ולסגור ולגבוע כמה כוח אתה מעביר לכל גלגל, ואתה יכול להחליט להעביר המחשב לפי מצב ההגה, לפי הגז, לפי מצב דריפט. שאם אתה עביר למצב דריפט, אתה יכול להעביר 100%, 150, רק שעוברים אחורה, לגלגל ספציפי. ואז תחשוב שיש לך גלגל אחורי. שלא מקבל כלום, ואחר שאתה מקבל הכל. בדיוק, מה זה הכל? הוא מקבל 50% מהכוח של המכונית, מקבל גלגל אחד. אחד, נכון. אחורי. כל 50% עברו אחורה, וכולם לגלגל אחד. וואו, זה סוג של חפירה במקום שאחר. ואז קוראים לזה דריפט. אז זה סוג של דריפט. נכון. לא טבעי. זה לא יכול להיות טבעי, כי זה ענק. נכון. ופיזיקה. נכון. זה דריפט מהונדס. המכונית עוזרת לך. דריפט מהונדס. וזה עובד לא רע. אם זה עושה לך שמח. זה עובד לא רע, אני ראיתי את זה, ישבתי לאחד הנהגי ניסויים שלהם שם, בכתבה שראיתם כבר, והוא פשוט עשה את זה בצורה מופלאה. אני עדיין לא מבין מה זה... שאלה בהפעלה. שאלה בהפעלה, אנחנו נבדוק את העניין הזה. תוכנית נסיעה ופונקציית התנאה הדממה. לא יודע, אנחנו נבדוק. שאלה בהפעלה, תמיד יש דבר כזה. פרפורמנס, ריח, יש לכם ריח פה וכל מיני תאורות ומדיה והתממשקות של הסמארטפון. בקיצור, כל הדברים האלה נמצאים כאן. וכמובן שאפשר לקבוע פרופילים שלך, שלי, של כל אחד אחר. ו... אפשר לשחק פה גם עם האייקונים, למשל, שאתה נכנס ל... אייקונים, יו. כן, שאתה נכנס לאפליקציות, למשל. אנחנו לא נגמור עם זה. אוקיי, לא מחובר כזה. אבל אם אתה לוחץ על האפליקציה ומזיז אותה, אתה משחק עם זה כמו בטאבלט שלך. אתה מסדר את המסך כמו שנוח לך, כמו שאתה אוהב. אם יש פה איזו תצורה שיש לך בטלפון ואתה רוצה שזה יתממשק גם לאוטו, אתה יכול לסדר את זה. יפה. אז אנחנו הולכים מכאן למבחן הנקישה בו אז. עוד נקישה? לפנים. זה לא רך. אבל זה מקבל איזושהי מעטפת, זה אור, אתה רואה את האמביאנס פה, גם למטה אגב, אתם רואים את זה? תשמע, אני פחות אוהב את העיגולים, אני לא יודע, משהו מרגיש לי לא... הטקסטורה הזאת? פחות אהבתי אותה. AMG פה אלמנטים, לא מספיק, אולי עוד איזה משהו בדשבורד, זה יכול להיות נחמד. הטקסטורה הזאת היא טקסטורה, תראה, זה רך. כן, כן, זה רך. היא טקסטורה מתחכמת במידה מסוימת, כי אין לך פשוט דבר שהוא קרבון, גם לא קרבון לוק אלייק. אז זה... סוג של בעיניי. הפיאנו בלק, כן, פשרה כזו. הפיאנו בלק בכל פינה, יפה. יפה, יפה, יפה. עכשיו שבועות שאתה לא אוהב, אני מת עליהם. רעש, המון רעש. זה עושה לי אפילפסיה הדבר הזה. אגב, שים לב, לטבעות יש גם תאורת. הן מוארות. אתה רואה? בדיוק. שמנו אותם קטון, נראה לי הצבע הכי מוזר שלי. בירוק, זה הכל זרח לי מבפנים, הייתה זריחה כזאת של אור. בוא נרד למטה, יש לנו תא אחסון גדול כאן, בוא, אז יש לנו את כל... וטעינה שהיא לא אלחוטית, וזה נכון. אולי איזה פספוס, אני לא בטוח אולי. שאפשר. כל מה שנגענו פה, אפשר מפה, עם הג'ויסטיק. תסתכל. כן. הכל נשלט מפה, כפתור הבית, הבית, הכל פה עם פידבק, זה עם פידבק. שומע אתה? כן. הכל עם פידבק, זה נוח ליד. יש לנו פה את מצב המתלים. קשה, רך, תסתכל. מיד זה בא לידי ביטוי פה. אתה רואה פה את השליטה? נכון, אני אראה לכם את זה כאן. נכון. קומפורט ספורט. עכשיו, מה שמדהים, שהשליטה הזו על המצבי נהיגה, על הבולמים, על האגזוזים, אפשר לעשות בלא מעט מקומות. רגע לפני שנראה לכם איפה יש לנו פה את מצבי הנהיגה, גם במקום הזה, מצלמות. בוא נעבור על מצבי הנהיגה, שהם מתחילים בקומפורט, כחלחל, יורדים לספורט. כן. עולים, סליחה, לספורט, okay. עולים לספורט פלוס, okay. ומגיעים למצב רייס. כאשר כבר במצב ספורט פלוס, הבקרות נעלמות. אתה לא צריך לנתק פה את הבקרות בנפרד. כן. Okay. ובוא נגיד את האמת, זה לא כל הבקרות, האוטו תמיד יהיה לו בקצוות משהו שישמור עליו. Mm-hmm. אבל שאתה מספיק להעביר אותו למצב ספורט פלוס, והבקרות אומרות ביי ביי. מצב דריפט איפה? נמצא אותו מיד. אה, גם הוא נמצא בתוך הספורט פלוס, הוא בתוך רייס. נכון.
נמצא אוטומטית. הוא תפריט בתוך רייס. הוא תפריט בתוך רייס, בדיוק. בוא נעבור הנה. ואם אתה מדבר על תפריטים... תקשיב, זה מדהים. זה אחד הדברים הכי יפהפיים שיש. אם... תגיד, אמרתי כבר שהיא מכונית חכמה? כן, ינשוף, ינשוף. ינשופה. ינשוף או ינשופה? לאחדים ינשוף, לאחרים ינשופה. אוקיי. אבל היא עדיין חכמה, כי ינשוף הוא סמל החוכמה, ולא יהיו פה 3 דקות על ינשוף, אנחנו נשבור את זה למקום אחר. לא. מצבי הנהיגה פה נמצא באזור הזה? זה הבוחר. כן, אתה יודע, זה מסוג ההומאז'ים האלה שאנחנו מכירים מפורשה. כן. גם בפורשה יש את הגלגל הזה. מצב שלג, מצב אינדיבידואל, מצב קומפורט, כל ספורט, לחיצה, ספורט אוטו, פלוס. אתה שומע אותו רועד, כן, כי המערכת פליטה שלו, רגע, תעצור על משהו. לא, רק הפליטה, כל המערכת ניהול מנוע פה. ואפשר לעשות את זה לא בלחיצות. אינדיבידואל. אתה מגיע למצב... תסתכל על זה גם מולטי בטן. כן, הנה, ראית? אבל לדעתי, הוא לוקח אותך, לחיצה אחת מחזירה אותך לאינדיבידואל. בכל מצב שתהיה, לחיצה אחת לוקחת אותך לאינדיבידואל. עכשיו, אם זה לא הספיק לך, בועז, ועדיין, אתה אומר, חסרים לי כפתורים, אדוני. מעבר לכל הכפתורים כאן, שזה גם הצפה מטורפת, יש לך את הכפתור הזה, זה הקסם של המכונית הזאת. אתה מדבר על זה. תראה לנו מה זה עושה. אתה מדבר על זה. יש פה 2 לחצנים, ומעליהם כאילו פאנל עם תצוגה. אבל אתה יכול גם בתצוגה עצמה לגעת. זה מציע המסך הכי קטן בעולמות הרכב. אחד זה AMG Dynamics, כאילו ששולט על המהירות תגובת העברת הכוח לגלגלים, והשני זה מצב הבולמים, כמו שהראית לנו משם. אבל לא בעלי הבולמים. כן, אבל בעלי קיצור אחר. רגע, זה קיצור דרך, נכון. מה שנקרא, בוא נשמור על הבטיחות שלך כדי שלא תוריד את הידיים מההגה. אז נגיעה פה, מעבירה אותנו, תראה, זה מולטי בטן, אתה רואה? אם אני שמתי את זה כאן, ומתחיל לשחק פה, אז אתה שולט בבולמים. שולט בבולמים, מקשיח אותם. נכון. קומפורט, ספורט, ספורט פלוס, מכאן. אם אני עושה את זה... קפיצים אדפטיביים, אגב, אם לא אמרנו, קפיצים אדפטיביים. ברור. סטארט סטופ, אני יכול לבטל אותו ולהפעיל אותו מכאן, אתה מבין? זה תפריט. דינמיקס, ביטול בקרות, מכאן. און, אוף. כל כפתור כזה יש לו... אתה לעבוד הפעם? הוא הופך להיות משהו אחר, הוא הפך להיות... הוא חוזר, הוא חזר להיות... זה אומר שאתה יכול לשחק עם ההגדרות איך שאתה רוצה. מה שנוח לך, אתה עושה. תראה, בעולמות מודרניים של אנשים צעירים שרגילים לכפתורים, כאשר בטלפון שלהם כל כפתור הוא מולטי פונקשן, זה בסדר. לאנשים שהמוח שלהם כבר רווי בכל כך הרבה אלקטרוניקה וטכנולוגיה, sometimes too much is too much. כן, אני חושב שאתה צודק, אבל... ולכן מה אני ממליץ? לקבל איזושהי הדרכה טובה, להיצמד למצב שהכי נוח הוא מדבר אליך ולהישאר שם. אני חושב שבדיוק, בסוף זה יקרה, בסוף האדם שיקנה את המכונית, הוא יתרגל בסוף לצורת ההפעלה. הרי לנו זה לא רלוונטי, לי ולך, כי אנחנו לוקחים את האוטו ליום-יומיים. מי שיקנה את המכונית ויסע איתה ביום-יום, בסוף הוא יחליט, אוקיי, זה פה, אני לא קובע את המצב הנהיגה, גם לא בקו... שם. שם אני קובע. ואז הוא יחיה עם זה. אז זה בסדר, נתנו לך את האופציות. אגב, אתה יודע למה? מה הבעיה? אני אסביר לך. מה העניין? שיש לך פה שפע של אופציות. אני אסביר לך למה. יש איזה היגיון. יש מדינות שהמולטי בטן הזה לא מגיע כסטנדרט או עולה כסף. ולכן מי שאין לו שם את הדבר הזה... יקבל את זה פה. יקבל את זה פה. זאת אומרת, זה יהיה תמיד. זה יהיה תמיד. אמת. זה תמיד יהיה. ראינו? פה זה סוג של תוספת. אז כשאתה משלם 570 אלף שקלים, אז זה סטנדרט. 570? 570, לא? כל כך זול? כן. ממש. נסענו? אתה יודע כמוני ינשוף אמיתי? לא. נסענו? עם כל השכל שלו? לא! עדיין לא נסענו. יש לך עוד מה לומר? פקדים על ההגה. כמובן. תראה מה כתוב, up and down. פעם ראשונה שאני פוגש up and down. בדרך כלל זה פלוס מינוס. בדרך כלל זה פלוס מינוס, והנה אני פוגש פה up and down, שלא יהיה ספק. פה בצד שמאל, כל בקרת התאורה, בלם היד החשמלי, תראה איך אנו נמצא כפיר. ראיתי אותך, נאבק פה ומחפש אותו. כן, נכון, הוא היה כאן. תאורה אוטומטית. פתיחת הדלתות, הנעילה מתוך הידית, זה ההיגיון. זאת החוכמה, כפיר. זאת החוכמה. אתה רוצה לנעול מהמקום שאתה פותח. ולא לחפש. ולא לחפש איפה זה, וכאן וכאן. זה משוגע. דוגמה, עוד דוגמה מדהימה, סתכל. עוד פעם מה זה? סתכל משהו מדהים. כמה זה חכם. הגעתי ליד, חיביתי. לא, חם. אני מציא. מה קרה? נדלקו האורות. אוטומטית נדלקו האורות. אבל אם תוכל להניע, אני אודה לך מקרב לב. אני. ניתוק סטארט סטופ פה. צורס. אתה מבין? זאת דוגמה לחוכמה בהנדסת רכב. שאתה לוקח את... לא למעגל הראשון
לא למעגל הראשון, ברור שתכבה האורות ייסגרו. ואז השאירו אורות דולקים כדי ללוות אותך. זאת אומרת, הורדת את הזה ונפל לך משהו, שאתה צריך לאסוף את הדברים. נכון, רגע, ואיפה הטלפון שלי אפשרתי אותו? לפני שפתחתי את הדלת. לא פתחתי דלת, לא עשיתי כלום, רק ניתקתי את החגורה. כי הדבר הראשון שאתה עושה אחרי שאתה מנתק את החגורה זה לאסוף את עצמך. חיבית את האוטו, ניתק את החגורה, ועכשיו אתה אוסף את עצמך. הטלפון, המפתחות, עוד משהו. נדלק אור, הנה, אנחנו עוזרים לך, תסתדר. יפה. מה הדבר הראשון שאתה עושה שאתה נכנס הביתה? מדליק את האור. מדליק אורות. ינשוף החכמה. ולכן אני אומר, זאת כבר לא מחשבה במעגל הראשון או השני של... היא לא מכונית, היא אחות. בנימה אופטימית זו אנחנו נסיים ואנחנו נצא לדרך. ינשוף. מה, היא לא אחות? היא אחות. איך תדעו, מה, אחות רחמנית. יש פיצול אישיות למכונית הזאת, היא הרבה דברים. אומרת, היא אחות רחמנייה. מה, היא לא אחות? אנחנו נוסעים או לא? בטח שנוסעים. יאללה. שים לב. אוקיי, יצאנו לדרך בועז. כמה דברים אני אומר לפני שאנחנו פה קצת נלחץ ובדגש על קצת. אנחנו לא מתכוונים ללחוץ. או, הנה הגג. אגב, זה לא אטום בצורה מלאה. נפתח למחצה. כן. זה עולה. זה לא פנורמי מלא. נכון. אנחנו נאמר שמי שרוצה לראות את הביצועים של המכונית הזו יכול לצפות בכתבה. נסענו עליה למסלול, בדקנו אותה, זו אותה מכונית בדיוק, ולכן אנחנו כאן בישראל לא הולכים ללחוץ, אנחנו בכביש הציבורי, אנחנו קצת ניתן נעצות וכל מיני כאלו בשביל להרגיש. ניצות קטנות. מי שרוצה לראות איך הבקרת שיגור עובדת, יכול גם למצוא את זה פה בלינק הזה. והיא עובדת. זה בקרת ערבוב. בקרה פסיכית, והיא שונה לגמרי בועז מכל, אתה יודע, מכל. בואו, אני ארדוך, החשמליות. שנסענו עליהם. יש את האפקט של הסאונד, אנחנו יודעים את זה. רק הסאונד, זה ויברציה וזה הכל. נכון, וההתפוצצות הזאת של... יש משהו בזה שאין באחרות. יפה, תראה, אנחנו על שיות, זה מדהים. 85 קמ"ש. נכון. הילוך שמיני, תראה את הסלט. 1,100, 1,200. בין 1,100 בערך. תסתכלו. זה במצב קומפורט, כלומר המכונית תנסה להיות חסכונית ככל האפשר. בוא, אז 1,200, 1,300. זה סרק. עכשיו אני אבקש ממך, זריז, לעבור למצב ספורט פלוס. ספורט פלוס. ספורט פלוס. לא, ספורט פלוס? ספורט פלוס. לא ספורט? ספורט פלוס. אוקיי. יש לך פה כיכר, לא כיכר, יש לך פה פנייה יפה. נכון, ליניארית. בוא תרגיש אותה טיפה. אתה אפילו לא מדגדג אותה. היא נסגרת, לא, היא נסגרת. תראה, תראה איך צוללת. תראה איך צוללת. אתה קולט? אתה הרגשת את זה? הגלגל הפנימי בגלל הקלאצ'ים מקבל, החיצוני מקבל יותר כוח, פשוט מכניס לך את האף פנימה. בשביל שהקדמיים לא תקבל את התתיגוי, פשוט זה הסיפור. חיכיתי לרגע שתתנגד לי, שתשבור לי, שתעשה לי משהו. לא, היא אמרה לי, תן עוד. תן עוד. תן עוד. ואז צברתי ביטחון תוך כדי הטיפוס. בדיוק, ואני יכול להגיד לך, בטיפוס הבא והבא אחריו אתה תיכנס ביתר קלות. זה, בגלל זה, כל החיזוקי שלדה שדיברנו ממתחת, ששומרים את המכונית הזאת, היא מאוד נוקשה, זה בדיוק הסיפור, עם הדיפרנציאלים. והפורמטיק פלוס, והדיפרנציאלים וכל זה, הופכים את המכונית הזו למכונת פניות פשוט, פשוט פנטסטית. עכשיו בוא ניתן איזה יציאה מהמקום ככה, מהרמזור. אולי תשגר אותנו מהרמזור. להשתגר מהרמזור? לא. זה להשתגר או להשתגר? להשתגר. אוקיי. משתגר. אתה רוצה להשתגר מהרמזור? משתגר, אבל זה יהיה שיגור... שיגור אונצ'ק. קצר מועד, כזה... כן. בייבי שיגור. בדיוק, בלי הבקרת שיגור. כן, בלי הבקרת שיגור. זה לא... למרות שאגב, היא בשליטה מלאה, גם כשהבקרת שיגור עובדת, המכונית בשליטה מלאה בו אז. אבל אני... תהיה מוכן, כי אני אכניס את הרגל. אוקיי? זה בלי בקרת שיגור, אבל אני אכניס את הרגל. זה יציאה מהמקום. כי אני על... כן, על מצב ספורט פלוס. נכון. אני מחזיק חזק את הטלפון. אני יכול להרגיש כמה חזק אתה מחזיק את הטלפון, הנה זה בקפיר. צא. יואו! אלוהים אדירים. הגעתי למאה. וואו, ואיזה עוצמה. אתה שמעת את העברת הילוכים הזו? סע לאט, תגיע לרמזור הזה אדום. אני יודע, אני ב-70. שיעבור לאדום, אנחנו רוצים אותו אדום. אדום, בבקשה. אדום, תתחלף. מי שלא קופץ אדום. לא, לא יהיה אדום. אולי בכל זאת? אולי מהתחנת אוטובוס נצא? רגע. בוא נצא. תקשיב, הפורמטיק פלוס, הפורמטיק, התיבת 8 מהירויות, ה-DCT,
פשוט מדהימה, תראה שאין אף אחד במרחקים. לא, אין אף אחד. ותרגיש חופשי לזנק, תשמעו את העברת הילוכים ותשמעו את זה קורה. אוקיי. שוב, זה לא בבקרת שיגור ולא בכלום, זה פשוט יציאה מהרמזור, החלטתם שאתם לוחצים את הרגל ו... תוודא שאין אף אחד בוז, נקי נקי. לא רק וידו אחד, שלוש פעמים אני אוודא. יופי, ככה אני אוהב את זה. תן גם איתות. בדיוק. וואו, תקשיב המהירות. הנה זה בא. מוכן? כן. מעמידה, שלוש, שתיים, אחת. צא. יואו, מה זה? What the fuck? לא נוגע בכלום. אלוהים אדירים, וזה לא רייס אפילו. לא, זה אפילו לא רייס. אני רוצה גם. וזה לא... אני רוצה גם. בבקשה. תעצור לי בצד. תבקש. תקשיב, הקצב שההילוכים פה עברו, זה היה פשוט... ואתה מרגיש את הביתה מאחורה. מדהים. ואתה מרגיש את המותניים שלך נדבקים לכיסא בלי הפסקה. לימדתי אותך פעם. אתה אותי הכל. סיפרתי לך פעם על הקטע הזה של... פרק שלם בהמרת אנרגיה מבנזין להנאה. כן. היה באלף. ככה. ככה מחליפים בנזין בפעם. וואו. ככה מחליפים בנזין בפעם. הנה, יש פה תחנת אוטובוס. כן, כן, אני יודע. גם אם הייתה תחנת אוטובוס. לא, אולי פספסת את התחנה. לא פספסת. הנה, היא פה. הנה, היא פה, פה, פה. בדיוק, על הברזל הזה. יפה. ברור. מי ישב פה לפני, תגיד לי, מה זה הוא? מה זאת אומרת מי ישב פה לפני? איפה היית? כשזה קרה. אני ישבתי. אתה מבין? זה ההבדל בינך לביני באז. אתה אוהב למשוך את ההגה. לא, כי יש רגליים ארוכות, נשמה. בסדר, אני אוהב את ההגה על הלוח שעונים. אני גם אוהב את ההגה. לא, מה זה קשור ללוח שעונים? יש תנוחת 90, אנחנו נעשה סרטון על זה. אני יש רגליים ארוכות, אז אני לא יכול להיות שהם יהיו ככה. אתה מבין? אני צריך שהם יהיו במידה מסוימת. עכשיו, אני אקח אותם טיפה קדימה. שים לב, אם אתה מדבר על תנוחה, אני אקח טיפה קדימה. את הגב אני מיישר. זו התנוחה הכי נכונה בשבילי. יפה. D, כבר הבלם יד החשמלי עשה לזה. על איזה מצב ה-AMG פרפורמנס פה? כן, זה. S פלוס. הוא על הכל, הוא הכי חזק, בולמים, הכל. אוקיי. אני רוצה לצאת מהמקום, אני אחכה. צורה יפה, שלא יהיה אף אחד... מה לצלם אותך או את הדרך? אותי, את מה שאתה רוצה, לא אכפת. תהיה רק לצאת. רק תשמעו את הרעש של המנוע והגיר והמעבר הילוכים. תן וינקר. וינקר, אין אף אחד סביבי. רגל עד הסוף. 7,000 סלד. וואו. די, חלס. לא. כן. אתה כבר במהירות מטורף. אתה בתלת ספרתי, זהו. מה זה תלת ספרתי? אתה כמו כלום. אתה נוגע ב-120. כלום. עכשיו, אני עובר בפאדל שיפטינג. אני הולך לאלץ את המכונית קצת לסבול יותר. רק בשביל לעצות ביניים האלה. וואו. זה בשלישי, בועז. שומע את זה? עכשיו הוא כבר לא היה לו נעים, הוא עבר לרביעי לבד. כן. ואתה מרגיש איך החלק הפנימי, החיצוני כל הזמן... זורק אותך. מכניס אותך פנימה. נכון, נכון. זה נותן לך... יואו. אני אוהב את הרישיון שלי, הוא חשוב לי, ביקר ללבי מאוד. לכן אני ארסן את עצמי. הרבה פעמים אנשים שואלים אותי, תגיד, וכמה, שהם שואלים אותי איזו מכונית ומה אני חושב עליה, וכמה היא מאבדת. אני אומר להם, תגיד. כמה החיוך שלך שווה. בדיוק, פעם מדדת, לא כמה רק, לא רק כמה אתה מאבד, אלא גם כמה אתה מקבל, מדדת את זה. כן. הבעיה שאי אפשר למדוד את זה. זה אישי, זה אינדיבידואלי. עכשיו יש לנו פה פנייה יפה. אז אתם מקבלים הרבה במכוניות כאלה. זו פנייה יחסית. זה סוויפר כזה חביב. אני בכוונה טיפה לוחץ, כי... תקשיב, אני אפילו לא מתקרב למגבלות של הבועז. אני אומר לך, נשבע לך. לא, אתה לא. כי אני יודע גם איפה המגבלות, כי בדקתי אותם על המסלול. נכון. מכונת נהיגה פשוט מדויקת. אולטימטיבית. ומדהימה. אתה, אם אני זוכר נכון, אמרת שהיא מדויקת לך מדי. נכון? תראה, היא לא מדויקת כמו אאודי. והיא לא פורה כמו BMW. זה אומר, זה משהו שעכשיו ככה, אני באיזושהי תחושה כזאת. זה אומר שהיא נמצאת איפשהו באמצע, בין קצת יותר פורה. תשמע, אם אני אבטל פה בקרות, זה פרי אדם. רייס עם דריפט והכל, העסק פה מלחמת עולם. זה הנאה כפולה בסופו של דבר, אבל לא תשכח. זה לא הנאה אחורית של BMW, שגם היא עוד רגע תעבור, גם היא להנאה כפולה.
אבל... כבר עברה, יש להם איקס דרייב כמעט בכל מקום. נכון. ובחלק מהדגמים אפילו. לא, ואום אתם... השם ירחם, הנאה קדמית. ואום את מבטרים גם על הנאה כפולה, תקן אותי, הנאה האחורית רק. תקן אותי, אני טועה, אני חושב שזה... זה ייקח עוד חזון למועד עד שהדבר הזה יקרה, אם בכלל, הם ישאירו תמיד את האופציה לנסיעה רגילה ככה, ונסיעת חוויה, אתה יכול להעביר את הכל אחורה ב-BMW. עוד פעם, אני בהילוך חמישי, ואני בספורט פלוס, כן? עכשיו תראה, סתם בשביל להבין, אני ב-71 קמ"ש, הילוך חמישי, אני אעביר עכשיו לקומפורט. אני ברייס, רגע. קומפורט, תראה מה יקרה להילוך. שש. שבע. האירות לא השתנתה. לא, אבל גם הסלד לא השתנה. הסלד טיפה יורד. הוא עוד יורד. הוא עוד יורד. אתה מבין? אתה יכול להגיע גם לשמונה, וכמו שאמרתי, ב-1100 סלד. ותראה איזה יפה. בהילוך שמיני. כן, תראה איזה יופי המחטים האלה. איזה יופי של דבר הדבר הזה. אנחנו פונים שמאלה? לא, אנחנו ממשיכים ישר, מגיעים לאיזושהי נקודה, ושם אנחנו הולכים לסכם, וברשותך אני אעשה עוד יציאה מהמקום ככה. מה זה ברשותי? מה זה ברשותי? שבת מלכה. זה ברשותה. לא ברשותי. בדיוק. אני נהנה מזה, לא פחות ממך. ההבדל בין ספורט פלוס לרייס זה עניין של ביטול בקרות ואפשרות להכניס מצב דריפט. אנחנו לא במסלול, אז אנחנו עדיין רוצים ליהנות מהספורטיבית, אבל אנחנו לא רוצים את הביטול בקרות. קדימה, תן. אופה. אני רוצה לקחת קצת החזרה של הסאונד הקודם. למרות שבקודם היה יותר טוב, הוא עדיין פה סאונד. כשאתה מגיע ל-6,000 שאתה מרגיש את הכוח הזה. מרגיש את הכוח הזה ב-5,000, 6,000, אתה מרגיש את החגיגה שם בסלדים הגבוהים. והנה, יש פה כיכר. זה מקום טוב לבדוק. אתה יודע, יש פה כיכר, כיכר. כן, תראה, הרבה הגה. טוב, הרבה הגה שלך זה קצת מערבב לי את הסנדוויץ'. איך מה אכלת? את הרוסביף. רוסביף, אני מרגיש את הרוסביף שלך, איך זה? הכנתי לבד את הרוסביף. הכנת אותו לבד? אולי פעם אנחנו נעשה איזשהו ולוג איתך על הכנת רוסביף. רוסביף טוב, אתה לוקח של סינטה. לא עושים את זה עכשיו. משרה אותו בתוך, משרה אותו לילה שלם עם כל מיני דברים טובים, מזבה טיפול וחרדל ומלח וקצת אולי פז ואם אתה רוצה, כל מיני דברים טובים. לילה שלם סוגר אותו בניילון נצמד, סוגר טוב אותו בניילון נצמד, למחרת מכניס אותו, נותן לו מכה חזקה של חום, בתנור 20 דקות, אחרי 20 דקות שם אותו לעוד איזה 40 דקות, 180, מוציא, יכול לאכול אותו חם או לחכות שיקרר. אנחנו נשגר את עצמנו לשם, ואנחנו נסכם שם. איך אנחנו עושים את זה? ספורט פלוס, נכון? ספורט פלוס. מוכן. זהו, אתה מוכן. אבל, אני מזכיר לך, הרגל ברמה של בעיטה בדוושה. לא לחיצה ליניארית, אלא פעם, מכה אחת. הבנתי, אני אעשה את זה, כן. מי בלם יד? הוא אמר תשחרר בלם יד. לא, הוא לא אמר תשחרר בלם יד. למה הוא לא נותן לי בו הזמן? לא נותן לך, כי אתה לא מכניס את החונדת הרגל. או. בלם יד! סבתא שלך בלם יד! אומייגאד. טוב. היית חייב לנקום בי, נכון? תודה. כיף להיכנס. תודה, מנופל. זהו, אנחנו נעשה פארקינג, נרים. בואו נלך לסיכום. אוקיי, זמן לסיכומים. נהגנו עוד פעם, לא לחצנו פה בטסט ולוג הזה על המסלול. אנחנו לא נלחץ על בכביש הציבורי, קצת טיפה של הכיף, אבל אנחנו באמת לא, זה לא המקום. זה לא מגרד. זה מגרד. זה מגרד של המכונית, כן. מגרד ללחוץ, אבל אנחנו לא נעשה. זה מגרד לנו, אבל זה לא מגרד את המכונית. סיכום שלך, אדוני. אני שם את הכסף בצד. כן. אני שם את הכסף בצד, את כל שיקולי ירידת הערך. מה אני אקנה במקום, אז בוא. בדיוק, ומה אני יכול להביא. בוא נדבר על המוצר. מי שיש לו יכול, שיקנה את האוטו הזה. זאת המכונית החכמה ביותר שפגשתי, כמות ההנאה שהיא מספקת היא אינסופית. מי שרוצה להרגיש שהוא לא רק הורס ומשגע את העולם, אלא גם יכול לחסוך בדלק ולהיות ירוק, יכול לקבל אותו פה למרות שהיא לא היברידית. פאן. טכנולוגיה, בטיחות לא נגענו במילה, אבל יש פה הכל, חוץ משלטים. למרות שהציון היא 7, בדיוק, אין הציון תמרורים. סלחתי לה. אגב, יש לה פה עוד משהו שלא אמרנו. יש לה מערכת שאתה מיפו מספר מסלולים בעולם. כן, אמרת את זה. לא, אמרתי את זה בסרטון הקודם של השיגור. הם מיפו מסלולים בעולם, ואתה יכול ממש לבחור איזה מסלול,
לנסוע. במצב רייס, וזה עושה לך את הזמן הקפה ויש, שלך. ויש לזה אופציה להתממשק עם מצלמה, שאתה יכול לראות ממש עם המצלמה פיזית. ואז לעשות תחקור. יפה, אבל מה קורה במקומות שאין, המסלול לא ממופה? אתה יכול למפות בעצמך. אתה מלמד אותה את המסלול. אתה ממפה ויוצא לך מסלול משלך, זה מדהים. סליחה, עכשיו אתה ממשיך. לא, אז אני מגיע לשורה התחתונה ואומר, אחת המכוניות הטובות ביותר שנהגנו, בטח כאן בישראל. כיפית. תענוג, ומי שיכול, אני לא כי אין לי את זה, אבל מי שיכול, החלטה מאוד נבונה, לחובבי נהיגה. ממש. לגמרי לחובבי נהיגה. אני איתך בק... זהו חברים, אנחנו מסיימים את הוולוג שלנו עם המכונית הזו. אני חייב להגיד לכם שזכרתי אותה לטובה. וכנראה לא בכדי, זה פשוט מכונית מדהימה ומענה לנהיגה ומיוחדת ויקרה, כן, אני יודע שאפשר לקנות במחיר הזה הרבה דברים ואני אקנה ואני אעשה, אבל זה המחיר, אנחנו לא קבענו אותו, כל אחד קובע את המחיר של עצמו, היצע וביקוש. שורה תחתונה כמוצר, מדובר במכונית פונקציונלית, ראיתם, יכולים לנסוע איתה בקומפורט, בצורה רגועה ונעימה, לנסוע איתה עם צריכה דלק נמוכה, ואפשר לנסוע איתה כמו חוליגן על המסלול וליהנות ממצבי דריפט וקצת איבוד אחיזה ולחגוג את החיים. חברים, תודה רבה שצפיתם בנו. סאבסקרייב, לייק, תנו בהצטרפות למטה. תצטרפו למועדון החברים. ואנחנו ניפרד מכם בשלב הזה. אני ובועז קורפל. תודה רבה שצפיתם. ביי חברים. תהיה לי סחרחורת.